היום אנחנו נמצאים בקיבוץ משמר השרון, בביתם של הדסה וישראל בן יעקב, המכונה סרול. סרול היה מ"פ בחטיבה 679, לחמה ברמת הגולן. הוא נפצע, יספר את סיפור הפציעה שלו, ההחלמה שלו. סרול, בבקשה. שמי סרול בן יעקב, נולדתי בקיבוץ דגניה, 6/3/48, בן לרות ויוסיק בן יעקב. אני דור שלישי בדגניה, ושתי הנכדות שלי נולדו דור חמישי בדגניה. אבא שלי יוסיק נולד בדגניה, והוריו של אבא, זה זהבה ואבא בן יעקב, היו מראשוני דגניה. הסבא, אבא בן יעקב, נולד בעיירה לובביץ' שברוסיה, ואביו היה רב העיירה. הקהילה אסרה לצעירים לעסוק בציונות. את סבא תפסו בשנות ה-20 לחייו, קורא בספר ציוני של אברהם מפו, ואמרו לו, אתה צריך להפסיק או שנוציא אותך מהקהילה. הוא בחר באופציה השנייה, ובשנת 1912 עלה לארץ. כשעלה ארצה, עבד אצל איכרים בזיכרון יעקב. לדגניה הגיע בשנה השלישית לקיומה, דגניה נוסדה ב-1910 והוא הגיע ב-1913. והיה מראשוני הקבוצה. כאן הכיר את זהבה וניסה, הסבתא שלי, וניסה לה. שלושת ילדיהם, סרקה, שלימים הייתה ממייסדי קיבוץ חניתה, יוסיק, אבא שלי, ונירה, שגם הם היו מראשוני הבנים והבנות בדגניה. מוקי צור מספר שסבא היה סדרן העבודה, למעשה אז לא היה מרכז משק, הוא היה סדרן העבודה ועשה זאת תוך כדי עבודתו לבניית ערימת הזבל. החברים היו באים לשאול אותו איפה עובדים. דבר ראשון, לא היה משרד, ודבר ראשון היה אומר, כך כלשון, ותוך כדי עבודה היה אומר לו מה לעשות כדי לבנות את ערימת הזבל. הוא היה איש משק בכל רמ"ח חבריו, וכך היה גם אבא. במהלך שנות ה-30-40 סבא היה מעורב ופעיל בהקמת קיבוצים ברחבי הארץ והליווי המשקי שלהם. בתחילת שנות ה-50 סבתא זהבה חלתה בסרטן, וברגע שהיא חלתה הוא עזב הכל וחזר הביתה לטפל בה. אני רוצה להגיד משהו על הסבא, יש פה תמונה שלו, כן. יושב על מגוב, והנה נראה, ננסה עליה זום רגע. הנה זה הסבא, תמונה מפורסמת שסרול מאוד קשור אליה ומלווה אותו בכל דרכיו עד כה. ואני אספר אנקדוטה, כשהיינו במילואים, אתה היית מג"ד ואני הייתי סמג"ד, בפאצי, אמציה חן, היה מח"ט שלנו, הוא בא לבקר אותי שהייתי מרכז משק, ובילדותו הוא היה בעמק הירדן, והוא ידע קצת על אבא ועל כל זה. כשהוא ראה את הסבא על המגוב, הוא אמר לי, כבר אצל סבא שלך היה לו אותו צמוד. בהתייחס לסבא, היה לי סיפור מיתולוגי, בעיניי מיתולוגי, שאני השתמשתי בו בכל תקופות הניהול שלי. היה דיון בוועדת המשק, אם לקנות לנגריה מכונה, להקציע עצים. המכונה הייתה צריכה לעלות 45 לירות, והיום זה אולי 45,000 ש"ח. היה דיון סוער, וסבא אמר להם, הבעיה איננה ההשקעה, הכסף לקניית המכונה, אלא שאחר כך נצטרך להאכיל אותה. אל תחשבו רק על ההשקעה, אלא על התוצאות, רווח והפסד והתזרים אחרי ההשקעה. אני השתמשתי באמירה הזאת בלי סוף.
הסיפור של אבא הוא סיפור הילדות שלו. אבא נולד בדגניה בשנת 1920. לימודים היו הדבר האחרון שעניין אותו. כילדים הם גדלו בר בשטח. ההורים היו עסוקים בעבודה. הילדים היו הולכים לכנרת ולירדן לבד, בלי מטפלת, בלי מטפלות, חיים משוגעים, ובעיניי מאוד בריאים. לא שמרו עליהם בצמר גפן. בגיל 14 אבא כבר איבד את השדות בהפעלת טרקטור, קטרפילר D2 ולאחריו D4. אמא נולדה בגרמניה, רות בן יעקב, בשנת 1923. בת לציפורה וישראל ברייטרמן ואחות לתאה. אחרי עליית היטלר לשלטון בשנת 33, סבתי, סבתא ציפורה, מכרה את כל רכושה. את תאה, הבת הבכורה, שהייתה בת כבת 16, שלחה עם משפחה שעלתה לארץ כמטפלת של ילדיהם. היא קנתה סרטיפיקט ועלתה לארצה עם אמא שלי שהייתה בת 10. בתחילה הם גרו בתל אביב, אחר כך עברו לחיפה ואמא למדה בבית ספר הריאלי. לפרנסתה עסקה סבתא בתפירה. כשאמא סיימה את הלימודים, הצטרפה לגרעין של הצופים, זה היה הגרעין הראשון של הצופים. והוא היה מיועד להקים את מעגן מיכאל. להכשרה הם הלכו לבית השיטה. אמא סיפרה שהיה עוני בבית השיטה, כמו שהיה עוני בכל הקיבוצים אז. אכלו שם רק לחם, ירקות ושתו מים. בשלב מסוים הם היו צריכים לבחור, אחרי ההכשרה בבית השיטה, בין דגניה לאשדוד, להמשך הכשרתם. הם הגיעו קודם לדגניה, ופה בארוחת הבוקר פתאום קיבלו ביצה, ובצהריים חתיכת עוף קטנה. כי באותו יום היה חמסין, ומתו הרבה תרנגולות. זה היה, ואז היה חומר גלם לעשות חתיכת עוף. זה היה כמו לעבור לסעודת מלכים, ומדגניה הם כבר לא המשיכו לאשדוד. אמא ואבא הכירו בדגניה, אבא אמר מהרגע הראשון, זאת תהיה אשתי. הם התחתנו, ואמא מספרת שאמרה לו, יוסיק, מה אנחנו נשאר בבית הזקנים הזה? הראשונים אז היו בני 45 בערך. בוא נלך להקים קיבוץ חדש. הוא לא הסכים. היא אמרה לו, לפחות בוא לחצי שנה לבדוק. אם תחליט שאתה לא רוצה, אז נחזור לדגניה. הוא הביט דרך החלון ואמר לה, את רואה את העץ ההוא? הגדול הזה, אפשר להזיז אותו מפה? לא, גם אותי לא. ואמא אומרת שהיא הבינה והם נשארו בדגניה. לאבא, מאז שאני זוכר את עצמי, היה אוטו צמוד וטלפון בבית, והמגוב של סבא. כשלאף אחד משאר החברים לא היה בבית טלפון ולא אוטו. הוא הקים את המפעלים האזוריים שהתחילו מהקמת יחידה של ביצוע עבודות חקלאיות, חריש עמוק, במרוכז לכל המשקים בעמק. זו תקופה שהארץ נבנתה על ידי הקיבוצים. הוא היה מבוני הארץ. בכל הארץ הכירו אותו, הוא היה איש עבודה, בלי השכלה תיכונית וללא שום השכלה כלכלית או פיננסית. אבל הייתה לו חריצות וכושר ניהול טבעי. הייתה בו הבנת האדמה, הבנת השטח ועבודות עפר, וגם כושר מנהיגות לנהל אנשים ביושר, בשקיפות ובפתיחות. עבדו לצידו אנשים שהוא בחר, אנשי שטח, והם עבדו כמוהו, בחריצות ובנאמנות, יום ולילה, כאילו בשבילו.
אני נולדתי כאמור ב6/3/48, בתקופת המתח והמאורעות. לאמא היו צירים, ואי אפשר היה להגיע לבית חולים בטבריה, כי הדרך הייתה חסומה בגלל הפרעות בטבריה. כך נולדתי בבית בדגניה. סיפור על העניין הזה, כשהבינו שהיא צריכה ללדת בבית, חיפשו מישהו שתהיה מיילדת. לא מצאו. קראו לרפתנית, והיא ילדה אותי. ברבות הימים היא הייתה המטפלת שלי. ואז בכל יום הולדת שלי הייתה אומרת, אני ראיתי אותך לפני אמא שלך. חיי הילדות שלי היו ממש מאושרים. גדלתי כילד תנובה על כל הטוב שיש בהגדרה הזאת, אבל כל הביקורת שיש בה. כשאני מסתכל על הילדות אני רואה רק טוב. חיים מאושרים, בלי מריבות ובלי דאגות. כיום אני בזוגיות עם הדסה ולנסי, חברת משמר השרון. במשמר השרון, בווייז אצלי רשום עבודה. דגניה זה הבית. נולדו לי ולקרמלה אשתי ז"ל 2 ילדים, שחר וקרן, ו6 נכדים. 5 נכדות ונכד אחד. ונינה אחת, שנולדה לפני כחודש וחצי. במה שאני קורא בהומור, במיזוגים ורכישות, עם הדסה יש לנו 16 נכדים ונכדות, ו3 נינים ונינה. השירות הצבאי שלי היה בשריון. התגייסתי בנובמבר 1966. לאורך כל תקופת השירות שלי היו מבצעים ומלחמות. שבוע אחרי הגיוס לצה"ל היה מבצע סמוע, וביוני 67 פרצה מלחמת 6 הימים. במלחמת 6 הימים הייתי כבר איש צוות טנק, ונלחמנו בסיני. הוצבתי בגדוד 52 בחטיבת השריון 14. שרמנים, שהייתה באוגדה של אריק שרון. אנחנו היינו אנשי צוות עירוניים, עשו לנו את אימון הצמ"פ, אימון צוות מחלקה פלוגה, מה שנקרא, בצורה מרוכזת בתקופת הכוננות של לפני מלחמת 6 הימים. בדרך כלל אימון צמ"פ נמשך כ3 חודשים. לנו עשו אימון צמ"פ מזורז בשלושת השבועות של הכוננות. והתחילה החטיבה. החטיבה שלנו הייתה במערכה באבו עגלה, המערכה שאריק שרון ניהל בצורה מבריקה. זה אני חושב אחד הקרבות שמדוברים בעולם כדוגמה ומופת לתכנון וניהול של קרב. כמובן שאני לא הבנתי שום דבר, אני רק זוכר שביום השני של המלחמה שמענו בטרנזיסטור, ברדיו, שחיל האוויר השמיד את חילות האוויר של מצרים וסוריה. בקרב באבו עגלה עמדנו בחיפוי. לא התרגשתי שזו מלחמה. אחרי זה התחלנו לנוע לתוך סיני, ולטנק שלי, שאני הייתי בו טען קשר, אני עוד אזכיר את זה בהמשך, ברק סלע היה התותחן. לטנק שלנו הלך המנוע ונשארנו תקועים באמצע המדבר. אף אחד לא בא אלינו, 10 ימים היינו בטנק בודד בשטח, והיינו בסיכון, כי בשטח הסתובבו חיילים מצרים שברחו ולא ידעו לאן ללכת. אבל אנחנו לא היינו מודעים לסיכון הזה, ולא פגשנו אף מצרי. כפי שאמרתי, בצוות שלנו היה התותחן היה ברק סלע מיגור, ויחד שירתנו לאורך כל השירות, הסדיר והמילואים. אני אדבר על זה בהמשך. כאשר במלחמת יום כיפור, אני הייתי מ"פ מילואים, וברק היה הסמ"פ שלי. אחרי מלחמת 6 הימים עברנו קורס מזורז של מפקדי טנקים
במסגרת של גדוד 52, חטיבה 14, עם טנקי שרמן M50. כשהסתיים הקורס, מיד יצאנו לקורס קצינים. בקורס היינו חבורה של 4 חברים שהלכו יחד עד אחרי קורס הקצינים בבה"ד 1 וקורס קציני שריון. ברק סלע מיגור ואני, אנשי טנק שרמן, ובחור מבית אלפא, יוסי, שכחתי את שמו, איש מופלא, איש טנק מגח, וחגי כהל, זיכרונו לברכה, מקיבוץ נען, איש טנקים שוט. חגי נהרג ביום כיפורים, הוא היה מ"פ מילואים יחד איתי ב-679, ובקרב שהתקיים לאחרת היום שאני נפצעתי, הוא נהרג. יהי זכרו ברוך. שמרנו על קשר והיינו חברים טובים. אחרי קורס קצינים אני הוצבתי בחטיבה 7, בגדוד 82. אברהם רותם היה המג"ד, ויאיר נפשי היה המ"פ שלי. ברק וחגי, את אברהם רותם החליף אורי אור כמג"ד 82. ברק וחגי הוצבו בשבטה בגדוד 77, כך שחוץ מיוסי כולנו היינו בחטיבה 7. לכל אורך הדרך שלי בצבא הייתה פעילות מבצעית. במבצע קראמה, שהיה ב-21/3/68, הייתי צוער בקורס קציני שריון. והשתתפנו בלחימה כאנשי צוות. אחד הצוערים נהרג. המת"ק שלי היה אחד המדריכים בקק"ש. נכנסנו לקראמה, והטנק שלנו פרס את 2 הזחלים ונתקע בתוך קראמה. לא היה עלינו איום, ומזל שלא קרה כלום. קראמה ככלל היה מבצע שהסתבך. סיפור החילוץ שלנו היה בעייתי מאוד מבחינה טכנית. הטנק שלנו היה ללא שרשרות, זחלים. היו צריכים 3 טנקים כדי לגרור אותנו החוצה. 2 למשוך את הטנק, וטנק שלישי מאחור כדי לעצור אותו מפני הידרדרות. החילוץ לקח שעות, עבודת פרך, ובסוף יצאנו כשהיינו כמעט האחרונים ביציאה. הייתי מ"מ, כפי ב-82, אחרי זה מוניתי לסמ"ך מ"פ, כשהמ"פ היה בני קצין, זיכרונו לברכה. בני קצין נהרג במלחמת יום כיפור, בהיותו קצין אג"ם של חטיבה 188. אחרי זה התמניתי קמב"ץ גדוד 82, תחת פיקודו של אורי אור. ומבחינתי התפתחו בינינו יחסים נפלאים, מאוד נהניתי מהתפקיד הזה, תחת פיקודו של אורי. ומאוד רציתי להיות מ"פ, אבל אורי לא הסכים לוותר עליי להיות קמב"ץ, סך הכל השירות כקצין שריון בחטיבה 7 היה מאוד מעניין עבורי. כי חטיבה 7 הייתה חטיבה מטכ"לית ונשלחה לכל אזורי הפעילות הצבאית בכל הארץ. היינו ברמת הגולן, בבקעה, בסיני, בקו התעלה ובשארם א-שייח. השתתפתי בכמה פעולות ומבצעים. היינו בפעולה נגד מחבלים בירדן, צפי ופיפי. בדרום ים המלח. כן. להיכנס לירדן לעיירות מחבלים בדרום ים המלח. היה קטע שירדנו לשארם א-שייח. התאמנו לקראת פשיטה משוריינת. התאמנו על טנקי שלל T-55, כשאני משמש אז כקמב"ץ. שבנו מהם גדוד צה"לי, והכוונה הייתה לפשוט במצרים כאילו אלו טנקים מצריים ולהפתיע אותם. בסוף אמנם בוצע מבצע כזה, אבל אנחנו לא השתתפנו בו. אבל התאמנו על זה. השירות הצבאי בשבילי היה בית ספר לחיים. זה היה המשימות, החברים, ההוואי והחוויות. בתקופת השירות הצבאי בסדיר ובקבע אני לימדתי את עצמי
ולמדתי מחבריי ומפקדיי איך להתנהל ואיך לנהל. בעיניי, אין בית ספר יותר טוב ממנו לניהול ולהבנה של שיתוף פעולה עם אנשים שמעליך ושל אנשים הכפופים לך. אני יודע איך נכנסתי לשירות הצבאי ויצאתי ממנו, ואיך יצאתי ממנו, ויצאתי הרבה יותר בוגר ומוכן לחיים. אחרי שאורי סיים את תפקידו כמג"ד 82, הגיע מג"ד חדש, שילה ששון. בסוף שנת 1969 הייתי צריך להשתחרר. לחצו עליי מאוד להמשיך עוד שנה, ואני התלבטתי. בסוף הסכמתי לחתום קבע לשנה והתמניתי למ"פ. גם זה קרה רק אחרי שג'קי אבן, שהיה מח"ט 7, אז בא לאספה בדגניה והציג בפניה את פנייתו שיאשרו לי את שנת הקבע, ואומנם אישרו. השתחררתי ב-1970 כי בסופו של דבר לא ראיתי בשירות הקבע כקריירה. חזרתי לדגניה, נכנסתי לעבוד ברפת, ותוך זמן קצר התמניתי למרכז הרפת. בצבא הכרתי את קרמלה, אשתי, ז"ל. היא שירתה כפקידה בשלישות כשאני הייתי קמב"ץ. היינו חברים, התחלנו שנה וחצי לפני השחרור. כשחזרתי לדגניה, המשכנו להיות יחד. בשנת 71 התחתנו בדגניה. בני שחר נולד 2.5 לפני המלחמה. שבוע לפני ראש... איזה מלחמה? יום כיפור. יום כיפור. כן. אוקיי. נולד בספטמבר 73. ערב מלחמת יום הכיפורים הייתי מרכז הרפת בדגניה, משוחרר מהצבא הסדיר והקבע מזה 2 בתפקיד מ"פ מילואים בחטיבת שריון 679 בפיקודו של אורי אור. וכאמור ברק סלע היה סמ"פ שלי. אורי התמנה למח"ט 679 כמה חודשים לפני המלחמה, וכששוחחנו זמן קצר אחרי מינויו, סיכמנו שאם תהיה כוננות כלשהי, שיקרא לי ואני אבוא. כמובן שאף אחד משנינו לא חשב על האפשרות של מלחמה. תמיד חשבנו במונחים של יום קרב. בבוקר יום כיפור 73 הייתי תורן ברפת. התקשר אורי אור לאבא שלי, לטלפון היחיד שהיה לחבר הקיבוץ בדגניה, וקרא לי לבוא לימ"ח, כי יש כוננות. מיד אבא הסיע אותי לימ"ח במחנה יפתח, ובשעה 10 לערך כבר הייתי שם. וכזכור, לעניות דעתי, גיוס המילואים המלא החל רק בשעה 2 עם פתיחת המלחמה. את סיפורי אי הסדר, הבטלנות, השאננות והשלווה, אווירת החפיף וכל מרעין בישין שהתלוו למוכנות צה"ל והימ"חים לפני מלחמת יום כיפור, כולם מכירים. ועל כך נכתבו אין סוף סיפורים ואמיתות. תופעה זו ליוותה גם אותנו בהכנות הטנקים במהלך השבת של אותו יום כיפור. לכל הבלגן של האי מוכנות של הצבא למלחמה, נוספה אצלנו בעיה. עד כמה חודשים לפני המלחמה, הימ"ח שלנו היה במנסורה, ביוקנעם. החלטה אסטרטגית נבונה של הצבא שנעשתה הרבה קודם, הייתה לקדם את יחידות המילואים של הטנקים לצפון, לקרב אותם לרמת הגולן, ומזל שכך. זה כמובן לזכותם של המחליטים. עברנו למחנה יפתח עם כל הטנקים, זמן קצר לפני המלחמה, אבל המחנה בכלל לא היה מוכן. בשבת בערב, ניתן דוגמה לחוסר המוכנות וחוסר המודעות. בשבת בערב במהלך הזיוות של הטנקים שאלתי, איפה המשקפות? אומרים לי, המשקפות צריכות להגיע כי הם היו בבקעה, ועוד לא חילקו אותן.
אני הולך לאפסנות ושואל, איפה המשקפות? אומרים לי, פה על הקומנדקר, אבל האפסנאי לא מחלק אותם, כי עוד לא רשם את קבלתם, ועוד לא מילא את התפסים הנדרשים. נתתי בעיטה בדלת, דלת האפסנות הסגורה, לקחתי ממנו את המפתח של הקומנדקר, נסעתי לפלוגה וחילקתי את המשקפות, כמו שהיו מחלקים ארטיקים במשחקי הכדורגל של הפועל טבריה, היה אחד שהיית מבקש ממנו מרחק של 6 שורות, קרתי, והיה טרח, זוריק לך קרתי, ואתה שולח לו, אותו דבר עם המשקפות. מפות, המפות שנתנו לי לא היו מסודרות ולא מנוילנות, אלא מונחת מפה על מפה על מפה. אני מחפש מפה, אין מפה, אותו דבר עם הוראות קשר, בלגן נורא. לערך בשעה 2 או 4 בבוקר, ביום ראשון, באו אליי כמ"פ ואמרו, קח את כל הטנקים שמוכנים ותעלה מיד לרמת הגולן, כי המצב שם חמור. רגע אמרתי, יש לי רק 3 צוותים עם טנקים מוכנים, וגם להם אין לי מפות, חסרת תחמושת, חסרים מקלעים, חסרות משקפות, אין הוראות קשר, ואפילו תיאום כוונות לא עשינו. ואז אמרו לי, אל תדאג, תעלה למעלה, יהיה בסדר, סמוך עלינו. עד מלחמת יום כיפור, כשמפקד בצה"ל אמר לי, אל תדאג, סמוך יהיה בסדר, באמת שמחתי, והנחתי שיהיה בסדר. בזמן התנועה על השרשרות לרמת הגולן, בטיפוס על הכביש מגשר בנות יעקב לבית המכס, לכיוון הלקה, ראיתי כלי רכב צבאיים, לבנים, רכבים לבנים, ג'יפים, קומנדקרים, דוהרים מערבה. מפנים את רמת הגולן ומושיטים לי אגודל כלפי מעלה, לסימון של איחולי הצלחה. ואני המשכתי לנוע בתחושה שיש על מי לסמוך ויהיה בסדר. בנוסף לכל הבלגן, המצב הטכני של הטנקים שלנו היה בכי רע. כי הטנקים היו טנקי צנטוריון ישנים והיו מיועדים להסבה לטנקי שוט קל. ולכן לא תוחזקו כראוי עד שאנחנו קיבלנו אותם. בדרך, הקלאץ' שבטנק שלי הלך, החלפתי טנק ונשארנו רק 2 טנקים. ביום ראשון, ב7/10, בשעות הבוקר, הגענו לאזור קונטרה ותפסנו עמדות מדרום לחרמונית באזור הבוסטר, השולט יפה על ציר הכניסה לפתחת קונטרה מכיוון סוריה. ההנחת עבודה של פיקוד צפון שהמאמץ העיקרי של הסורים יהיה שמה, בפועל המאמץ העיקרי היה בדרום. כאשר במצב הזה הכוח הגדודי שלנו כולל 7 טנקים. טנק מג"ד בפיקוד המג"ד רפול שפר, 2 טנקים בפיקודי, אחד שלי כמ"פ והשני של נתן שיישון, זכרו לברכה, איש יקר, שנפטר אחרי המלחמה ממחלת הסרטן. ועוד 4 טנקים בפיקודו של משה ברוידה. יש לציין שהתנועה שלנו ממחנה יפתח דרך גשר בנות יעקב, בואכה נפח, ועד העמדות מדרום לחרמונית, התנהלה ללא איום של ירי ישיר עלינו, לא ירי ארטילרי, ובוודאי לא ירי בכינון ישיר. אמנם קולות הנפץ מלפנים ומאחור הלכו והתחזקו, ורמי הארטילריה והעשן נשמעו ונראו מרחוק. הפגזה ארטילרית חזקה נצפתה, יכולתי לשמוע גם ירי טנקים, אך לא לראות אותם. המרחק היה גדול וגם לא היה קו ראייה. פה דגש באמת מהותי. ההרגשה שלי והתודה שלי באותו שלב, ואני מוכרח להגיד עד הרגע שנפצעתי, הייתה שאנחנו נכנסים למהלך שיותר דומה ליום קרב בינינו לבין הסורים, מאשר למלחמה שבה כוחותינו נחותים בהרבה.
בשלב הזה, בערך בשעה 1, 2, רפול שפר קיבל פקודה, המג"ד, להגיע בחזרה בציר הקצר ביותר לצומת נפח, כי הסורים נמצאים בנפח. רפול שפר החליט להשאיר את ברוידה עם 4 טנקים שסבלו עם הרבה תקלות טכניות על הגבול, בעמדות טובות באזור הבוסטר, מערבית למוצב 109. 107. 107? ואני קיבלתי פקודה מהמג"ד להוביל את התנועה לכיוון נפח. במרכאות, כי נראו שם כמה טנקים סורים, והדגיש את הדריפות להגיע לצומת נפח. כאשר הכוח שלנו מונה 3 טנקים. הטנק שלי מוביל, אחרי הטנק המ"מ בפיקוד שיישון, וטנק המג"ד בפיקוד רפול שפר. ואני מזכיר... זאת אומרת, זה גדוד שיש בו 3 טנקים. כן, כוח גדודי. כוח גדודי עם 3 טנקים. כן. ואני מזכיר כאן שאני כמ"פ מפקד בטנק שלא הכנתי אותו ולא מכיר איש מאנשי הצוות שלו. בתנועה חזרה מקונטרה ברכס עין זיוון עצרנו וצפינו קדימה, כלומר מערבה, לכיוון נפח. הטילים הגבוהים, שיפון ויוסיפון, הסתירו את עיקר השטח המותקף. הכביש הראשי ורכס דלאווי השולט ממערב נראו פנויים לאויב. בשלב זה התחלנו לגלוש לכיוון תל שיפון כדי לתפוס עמדות השולטות על צומת נפח. תוך כדי גלישה נפתחה עלינו אש טנקים מרכס דלאווי. בדיעבד אני יודע שאלה היו טנקים סורים שכבר השתלטו על ציר הנפט עד נפח, והגיעו לתוככי נפח ועד רכס דלאווי. אף אחד משלושת הטנקים שלנו לא נפגע מהירי הראשוני, וכולנו הספקנו לתפוס עמדות אש, אם כי נחותות. רפול שפר ושיישון פתחו באש, מהעמדה בה עמדתי, ראיתי שאנשי הצוות של הטנק הסורי קופצים ונוטשים את הטנק שלהם. עם כל זה, עדיין בראש שלי, אנחנו בסדר. ואז קיבלתי פקודה מרפול שפר להמשיך להוביל את הכוח לעבר נפח. בעוד אני גולש במורד הכביש ועובר את עיכול הכביש, ראיתי לפתע מימין, מצפון לכביש, טנק סורי, במרחק 100 מטרים ספורים ממני, שלהבנתי הוא מצודד את התותח אליי. לכאורה, בקור רוח, נתתי פקודת אש לצוות. תותח טווח קרבי אש, פגז ראשון אמנם נורא, אך פגע בסוגריים, בהתאם לתיאום הכוונות שכנראה לא היה, הוא פגע באי שם במרחב שלא כלל את הטנק הסורי. בנוסף, התרמיל של הפגז שנורא לא נחלץ מהתותח ונתקע. התכופפתי, ככה, מעמדת המפקד לתוך הטנק, כדי לראות למה התרמיל נתקע וכדי לעזור בחילוצו. אך באותו רגע הרגשתי מכת מחץ ביד שמאל, והרגשתי שעפה לי היד. ואמנם רסיסי פגז סורי פגעו בתקרת הצריח וביד שלי שהייתה מחוץ לצריח. רסיס ריסק את מרפק יד שמאל וגרם למעשה לכריתת היד ודימום עמוק וחריף. אחרי הפציעה הייתי במצב של עילפון / עיבוד הכרה, עם הבזקים של התעוררות אותם אני זוכר. אך אספר את השתלשלות האירועים כפי שסופר על ידי הרב יעקב מדן. יעקב מדן היה הטען קשר בטנק שלי. היום הרב יעקב מדן הוא ראש ישיבת ההסדר הר ציון שבאלון שבות, וחיבר יחד עם פרופסור רות גביזון את אמנת גביזון מדן, ומאז אותה פציעה הקשר בינינו
הוא קשר בל יימחה, ביחסי רעות וחברות שאני מאוד גאה בהם. ואספר את השתלשלות האירועים כפי שסופר על ידי הרב יעקב מדן, בגלויה שהוא כתב להוריי בדגניה, ואני פשוט מצטט את המכתב. משפחת בן יעקב, השלום והברכה. כותב אליכם התן קשר של ישראל מן היום הראשון של המלחמה. חבר שהגיע מחופשה סיפר לי שנסע עם אביו של ישראל ומסר לי את כתובתו. ואני שמח כי אני יכול לכתוב לכם ולספר לכם מעט שבחים על בנכם, אם כי ודאי אתם מכירים אותו היטב. זה גדולתו של הרב יעקב מדן. כל העבודה שהייתה במהלך הקטע הזה, רוב העבודה הייתה שלו. בגלל גודל הגלויה אני נאלץ לקצר ועמכם הסליחה. ביום הראשון בצהריים, כותב יעקב מדן, קיבלנו פקודה לנוע מכיוון האזור ליד קונטרה מעט דרומה, ולתקוף כוח אויב שתפס את ציר קונטרה נפח. נסענו לעבר הציר והתחלנו לירות. אך שם, כפי שהתברר לי לאחר המלחמה, הכינו לנו הסורים מערב מאחורי עיכול הכביש, ומצאנו את עצמנו בקרב מטווח קרוב מאוד, כשאנו בשטח נחון מול כוחות גדולים יותר של אויב. כאן נפגע ישראל מרסיס בידו, ורסיס שני חתך את בסיס האנטנה ונותרנו ללא קשר. הטנק שנסע אחרינו, בפיקודו של שיישון, הצליח להיחלץ מהמערב לכיוון עין זיוון. איני יודע מה עלה בגורלם של שאר הטנקים, מהמערב לכיוון עין זיוון. אינני יודע, מכל מקום נסענו לבדנו על הציר שהיה בשליטת הסורים. בגלל החיפזון יצאנו למלחמה ללא תחבושות אישיות, ונאלצתי לחבוש את ידו של ישראל ששתתה דם. בבגדיי האזרחיים שהיו עימי בטנק, כאן אני מוסיף חד משמעית, שבמהלך הזה יעקב מדן הציל את חיי. ועל כך תמיד אני מציין את תושייתו ואת העניין הזה. למלחמה יצאנו גם ללא נשק, כותב יעקב. ללא נשק אישי ולא תחמושת 03, מקלע הנ"מ יצא מכלל פעולה ואחריו גם התותח. ההרגשה לנסוע בטנק ללא מערכת ירי וללא קשר לבד בתוך שטח הנשלט על ידי הסורים, היורים כל הזמן לעבר הטנק, הייתה מאוד לא נעימה. ישראל התנהג לאחר הפציעה בגבורה. מה כבר אפשר להיות גיבור כשאתה מתעלף ומאבד הכרה ומתעורר לעתים. אבל במשך מספר דקות המשיך לפקד על הטנק, ורק אחר כך נתן לי לחבוש אותו. פניו החבירו מרגע לרגע, והוא בלע כמויות מים אדירות, גדולות. לאחר מספר דקות ביקש ממני לעלות למעלה ולהוביל את הטנק, והוא עצמו ישב על הכיסא והמשיך לדמדם. תוך כדי נסיעה גיליתי את הקלצ'ניקוב של ישראל, ובו השבתי אש במרכאות אל עבר האויב. ואז כותב יעקב, אז קרה הנס הגדול. טנק סורי שעמד בצד הדרך, החל לצודד עלינו את התותח. להשיב אש כאמור לא יכולנו. המרחק בינו לבינינו היה כמה עשרות מטרים בלבד. הייתי בטוח שכולנו מסיימים פה את חיינו. קראתי שמע ישראל, והפעלתי את נשק החירום הידוע לי. מאמר חז"ל, צדקה תציל ממוות. ונדרתי לחלק את כספי לצדקה. אינני יודע איך ולמה הטנק שצודד לא ירה. המשכנו בדרכנו והפכנו לטנק אמבולנס. קטעים מהסיפור הזה אני לכאורה זוכר, או בגלל שקראתי את הסיפור, או בגלל שבאמת מדי פעם הייתי
הם היו צועקים, מה לעשות? יש פה חיילים סורים על הכביש. אמרתי, תדרסו אותם. ואחרי זה, מה לעשות? יש פה חיילים שלנו. אמרתי, תאספו אותם. ככה. וממשיך וכותב יעקב, והפכנו לטנק אמבולנס. ליקטנו בדרך 8 חיילים פצועים, שהטנקים שלהם נפגעו וניטשו על ידם, וכך הגענו לעלקה. שם ניהלו כוחותינו קרב עם הסורים שכבשו את נפח. ישראל ושאר הפצועים הועלו על מסעית שהמשיכה מערבה. על הטנק המיותם שלנו עלה קצין, עמל זמן מה בתיקון התותח, מצאנו במרכאות מתק אחר, אגב גם הוא כותב יעקב, גם הוא נפצע כעבור 1.5 יום בהיותו בצריח, ופנינו מזרחה להמשך לחימה, להמשך לחימה. לשאר אנשי הצוות שלום. שוב מסיים יעקב, שמחתי מאוד לשמוע שישראל בעזרת השם החלים, וכן שהתעניין בגורל צוותו. ושמחתי מאוד שיכולתי לספר לכם, אם כי רק על קצה המזלג, דברים כל כך טובים על ישראל. בלעדיו, מי יודע איפה היינו היום. כל טוב ודש לישראל. יעקב מדן, מספר אישי, 205-522, דרגה טוראי, תאריך, יום ב' ט"ז מרחשוון תשל"ד. זה היה 11/11/73. אחרי שפינו, כאן אני ממשיך את הבזקי הזיכרון שלי, אחרי שפינו אותי מהטנק בעלקה, זה סיפור לזכותו עוד פעם של יעקב מדן. אחרי שפינו אותי מהטנק בעלקה, נהג הטנק רצה להמשיך לנוע לראש פינה, להתרחק מהמלחמה. יעקב מדן אמר לו, תעצור, נעמד מול הטנק, ואמר לו, אתה לא מסתלק, צריך להילחם. אני עומד מול הטנק ואתה לא ממשיך. הם העלו מתק אחר והמשיכו בלחימה. אותי עלו על מסעית אחרי שפרקה תחמושת, הוריד אותי מהטנק, בעלקה הייתה שם סוללת מרגמות כבדות, ועם הבנד שעוטפים את ארגדי התחמושת, שמו אותי לריו, וקשרו אותי עם הבנד הזה בתור חגורת שישמור שם לא ייפול. וכאמור, אני בעילפון, עיבוד הכרה, עם הבזקים של התעוררות, אותם אני זוכר. הביאו אותי לתאגד שהיה פרוס בשטח ליד בית המכס, מי שטיפל בי שמה, שאחרי זה סיפר לי, זה אוריאל מליח, שלימים היה הרופא הגדודי שלנו. לידי שכב בחור שרוף וצרח מכאבים, אני זוכר את זה, צריחות אימה. ניסו להכניס לי עירוי, וגם ככה קשה למצוא אצלי וריד, גם היום. אבל אז בכלל לא מצאו. ניסו להכניס את הערעור, התעוררתי, ועם היד על אף היד המרוסקת, זה כאב לי נורא. שאלתי, מה קורה פה? אמרו לי, פרה. מה זה פרה בלשון הרפואה? זה המחט לא נכנסת לווריד, ומי זה מאוד מאוד כואב. על יד. כן. אמרתי, מה זה פרה? פרות יש ברפת. התעוררתי עוד פעם, וכמובן, אני לא זוכר אחרי זה. התעוררתי עוד פעם כאשר העלו אותי על קומנדקר, והוא לקח אותי לבית חולים צפת. התעוררתי שוב, כששמו אותי על אלונקה בכניסה לצפת. אני זוכר הרגשה כל כך טובה. התנפלו עליי המון אנשים טובים. גזרו את הנעליים, גזרו את הבגדים, טיפלו בי, ליטפו אותי. פתאום היה לי טוב. נעלם הלחץ, אי הוודאות, הפחד והחשש. ושוב איבדתי את ההכרה. הפעם הבאה שאני זוכר,
העלו אותי על הליקופטר, שלקח אותי לבית חולים רמב"ם, כי בצפת כבר היה מלא. לא הייתי פצוע בהגדרה של בינוני, אפילו לא קשה, אבל פינוי מהליקופטר כדי לפנות את צפת. ואני מתעורר בתוך ההליקופטר, אני בדרגה העליון, עד שהבנתי שאני בדרגה העליון של ההליקופטר, חשבתי שאני בתוך ארון, ושוב נרדמתי. ושוב הבזק של התעוררות. הייתי על אלונקה בתוך מסדרונות בית החולים רמב"ם. כנראה בדרך לחדר הניתוח, היה לי מאוד קר. שאלתי, איפה אני? איפה אני? והסניטר מלטף לי את הראש ומרגיע אותי. זה בסדר, אתה בשוק. ואני קפצתי. מה פתאום אני בשוק? והוא אומר, לא, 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 זה שוק מאיבוד דם. בפעם הבאה התעוררתי אחרי הניתוח. אני שוכב בחדר גדול, בו 20 מיטות, יד אחת בגבס, שנייה בעירוי, מחובר בשני הרגליים, לעירוי, ובשתי אזור המפסעה, גם כן לעוד עירוי, וקטטר, כבול וחסר תנועה. התעוררתי לאט לאט, וחשבתי לעצמי, מה אני אצעק? חיכיתי, ואז ביקשתי לטלפן הביתה. כבר בלילה, לאחר שהגעתי לרמב"ם, טובה כהן, חברת גניה, שעבדה כאחות בפוריה, נודע לה שהגעתי פצוע לרמב"ם, והיא הודיעה לאבא שלי שאני פצוע. לפני כן, אמא התעוררה בלילה, ואמרה לאבא, משהו קרה לשרול. ונדרה נדר, שאם שרול יצא חי, היא תצום ביום כיפור כל חייה. וכך היה, אני יצאתי חי, והיא צמה ביום כיפור כל חייה. היד הייתה מגובסת, לא הייתה זרימת דם טובה והייתה בצקת. ברמב"ם הייתי מטופל אצל רופא שהיה חסיד של גבס. הוא גם ניתח אותי. הוא לא היה כל כך סימפטי, אבל לא ניכנס לזה. טובה כהן סיפרה על רופא בפוריה, דוקטור וייסברוד, שיוכל לעזור לי. הוא אמר, אני יכול לסדר לשרול את המרפק מחדש. ועברתי מרמב"ם לפוריה. עברתי ניתוחים וטיפולים שבעזרת קונסטרוקציה של פלטות וברגים, שנקבעו פנימית בתוך היד, בזרוע ובמרפק יד שמאל, וניסו לשקם את המרפק. בסוף אין לי מרפק, והיד מקובעת ב-90 מעלות. למעשה תפקוד יד שמאל אצלי משול לגדם של יד קטועה. אך הגדם לכאורה חי ונושם, וזה יתרון עצום לעומת גדם. שנה וחצי התעסקתי עם הפציעה, ובמהלך החציון של שנת 1974 השתקמתי. ב-75, בתחילת 75, נבחרתי למרכז משק בדגניה. פה, אבל נחליט אחרי זה, יש לי סיפור מאוד מעניין שמאפיין את חיי הקיבוץ, אבל אני אספר אותו אולי בסוף. ב-1977 סיימתי את ריכוז המשק ויצאתי ללימודי תואר ראשון במסגרת של קורס מרכזי משק במדרשת רופין, וסיימתי ב-79. קרן ביתי נולדה ב-11/6/1978, חג שבועות. פה אני רוצה קצת להיכנס על משהו שמאוד, זה שירות במילואים אחרי הפציעה, כסמג"ד טנקים בחטיבה 679, משנת 75 עד שנת 81, ואחרי זה כרמת חטיבת טנקים 640, מ-1982 עד 1991. 640 מהיום זה חטיבה 8.
כן? כן. בסוף שנת 1974 פנה אל אמיר יופה ז"ל, שהחליף את אורי אור כמח"ט 679. והציע לי לחזור לשירות המילואים בחטיבה ולשרת כסמג"ד גדוד 9232. אמיר הסביר לי שהוא מחפש סמג"ד ליהודה וגמן משתי סיבות. א', וגמן מתפקד כמג"ד 9232, אבל מגדיר את עצמו סמג"ד. אמיר הסביר לי שהוא מחפש סמג"ד ליהודה וגמן, הוא הגדיר את עצמו כסמג"ד וממלא מקום מג"ד. ואם אני, שרו, להתחיל לתפקד כסמג"ד שלו, הוא יסכים שהוא מג"ד. ב', לווגמן כמג"ד יתאים מאוד שיהיה לו סמג"ד עם כושר ארגון. ואני רואה בי מאוד מתאים לכך, מה עוד שאבא של אמיר יופה היה חבר טוב של אבא שלי, שניהם היו מנהלי מה שנקרא ענף ציוד הכבד, כל אחד זה בבית שאן ואבא שלי בעמק הירדן. הסכמתי, אבל העליתי בפני אמיר בעיה רגולטורית. בגלל הפציעה, סיווג הפרופיל שלי נקבע ל-24. ועם פרופיל כזה, הצבא לא מוכן לקבל אותי לשירות מילואים קרבי. אמיר טיפל בעניין, נקבע לי ראיון עם ראש ענף נפגעים בצה"ל, ואחרי הפגישה נקבע לי פרופיל 36, שאפשר לי לשרת ביחידת מילואים קרבית. בנוסף, הייתי צריך לפתור שתי בעיות טכניות, כדי שאוכל לתפקד כהלכה כמפקד טנק, בפעילות של אימונים ובפעילות מבצעית. אחד, כשהטנק בתנועה קופץ ומטלטל, במצב זה יד שמאל, הפגועה חשופה למכות, כי אין לי פה בשר ואין לי זה. לצורך כך תפרו לי במתפרה בדגניה שרוול עם ספוג, שאותו הייתי מלביש על היד בזמן התנועה בטנק, וזה אפשר לי לתפקד בטנק בכל טלטלה בלי כל פגע. דבר שני, כשאני כמפקד טנק צריך לעבור לדבר מקשר פנים לקשר חוץ, במצב זה אין לי אפשרות לתפעל את ערכת הקשר המורכבת על צידו השמאלי של כובע הטנקיסטים, כובע VRC. כי היד המקורבת לא מגיעה לגובה האוזן. הפתרון נמצא על ידי מחלקת הקשר הגדודית, כאשר התקינו לי ערכת ראש חזה מטנק השרמן, שהמעביר מקשר פנים לקשר חוץ הוא כאן. ואז אני עם האצבע הזאת מעביר. וזה אפשר לי, במשך 7 שנים שירתתי שירות מילואים כסמג"ד טנקים בגדוד 9232, בפיקודו של יהודה וגמן, אחי ורעי. ועל כך אני מאוד מאוד גאה. לאחר מכן רפי נוי הקים את חטיבת הטנקים 640 ודודי מונה כסמח"ט שלו. רפי פנה אליי לשרת כרמת חטיבה, תפקיד אותו מילאתי עד שנת 91, גם כשדודי התמנה למח"ט החטיבה. ובשנת 91, בגיל 43, השתחררתי משירות מילואים פעיל. כאן המקום לספר סיפור הנגזר מאירועי מלחמת יום כיפור שתיארתי עד כה. ביוני 1996 כיהנתי כמנכ"ל המשביר המרכזי. יהודה וגמן, שהיה אז מדריך בפום, ביקש ממני להרצות בפני חניכי הקורס. ההרצאה הייתה בנושא ניהול עסקי במצבי לחץ, שזה דומה במידה מסוימת, אבל ברור שאין מה להשוות, לפיקוד בקרב בתנאי לחץ. ההרצאה שנתתי להם הייתה בנושא תוכנית ההבראה של המשביר. באותה תקופה הפעלתי תוכנית הבראה, פוטרו עובדים רבים, הוחלפו רוב המנהלים, ושינינו לחלוטין את המבנה הארגוני. והיו מצבי לחץ. אחרי ההרצאה אמרתי להם, לסיום תרשו לי לספר לכם סיפור אישי,
ונגזר ממנו לצטט נאום חשוב, שלטעמי משקף את העיקר והמסר של תפיסת עולמי בנושא ניהול. כמו שאמרתי כבר קודם, עד מלחמת יום כיפור, כשמפקד בצה"ל אמר לי, אל תדאג, סמוך עליי, יהיה בסדר, באמת שמחתי והנחתי שיהיה בסדר. ומי שלימד אותי את השיעור היסודי, שעכשיו אני אפרט לכם, זה אחי ורעי יהודה וגמן. שיעור יסודי ולקח בא לי מחרה, נחרט בי וגורם לי להגיב אחרת, סמוך עליי, יהיה בסדר. של מי מהממונים עליי והוא מהכפופים לי. היום, כשמישהו אומר לי, סמוך עליי, או יהיה בסדר, אני ראשית מסתכל לצדדים ואחורה, כדי לוודא ולראות מאיפה אחטוף את הבומבה מאותה אמירה ותשובה שרלטנית. את עיקרי הסיפור הזה סיפרתי לחברי הטוב שמעון שבס, והוא בדרכו המיוחדת והציור סיפר אותה לרבים משרי הממשלה וקברניטי המדינה, בכל פעם שהיו אומרים לו, סמוך יהיה בסדר. ואני מניח שאת רוח הדברים האלה העביר גם ליצחק רבין, בהיותו עוזרו הקרוב והנאמן. בכהונת ממשלת רבין השנייה כיהן שבס כמנכ"ל משרד ראש הממשלה, ונוח כינרתי שגם הוא היה לי כאח וכרע, נוח כינרתי ז"ל, שימש אז כעוזר שר הביטחון להתיישבות. לימים יצחק רבין נשא דברים בתפקידו כראש הממשלה ושר הביטחון בטקס הסיום של המכללה לביטחון לאומי. כמה ימים לפני הטקס, נגמ"ש של גולני עלה על מטען, נהרגו חיילים, ובתחקיר התברר שהנגמ"ש לא היה מדופן לפי ההוראות. זה הרגיז את רבין עד כלות. רבין התייחס לתאונות ולמשמעת בצה"ל. לצידו ישב הרמטכ"ל דאז רב אלוף אהוד ברק, וכך רבין אמר, לאחת הבעיות הכאובות שלנו יש שם פרטי ושם משפחה. זה צירוף שתי המילים, יהיה בסדר. מאחורי שתי המילים האלה, אמר רבין, חבוי בדרך כלל כל מה שלא בסדר. היה בסדר, אותה תפיחת כתף חברמנית, אותה קריצת עין, אותו סמוך עליי, הוא סממן לחוסר סדר ומשמעת, למקצועיות שאיננה, לבטלנות שישנה. ממשיך ואומר רבין, אווירת החפיף היא לצערי הרב נחלת ציבורים רבים בישראל. לא דווקא בצה"ל, היא אוכלת בנו בכל פה, ואנחנו כבר למדנו בדרך הקשה והכואבת, שיהיה בסדר פירושו הרבה מאוד לא בסדר. ציטטתי את דבריו אלה של יצחק רבין לא כדי לחזור על דבריו לפניכם, אמרתי לחניכי פום. לא מההיבט הצבאי של העניין, אלא כדי להדגיש כי הדברים הללו, ככל שהם נכונים לנושא הצבאי, על אחת כמה וכמה הם נכונים בהתייחס לניהול העסקי, שאין ברשותו את כלי המשמעת והמסגרת של פקודות הצבא. מנהיגות בעסקים פירושה בראש וראשונה לא להתפשר ולא לוותר. על הפרטים, על הלימוד ועל השקעת עבודה קשה. זה נכון לגבי החובה להתאמץ עד כלות ולא לוותר בכל תחום ובכל תנאי. בראש וראשונה כלפי עצמך כמנהל, ולא פחות חשוב לדעת לדרוש ולא לוותר כלפי הכפופים לך. אם כי פעמים רבות, זה נוח וחוסך הרבה נעימות לוותר ולהתפשר ולהיות נחמד. אך זה חוזר כבומרנג גם אליך, ועוד יותר גרוע, זה פוגע בכל אותם רבים וטובים שמאמינים בך וסומכים עליך. מישהו פעם לימד אותי פתגם מאוד, אמירה מאוד מכוננת.
המוותרים לא מצליחים, והמצליחים לא מוותרים. עד כאן הדברים. רון, תודה רבה. אני רוצה בכל זאת לשאול אותך. כן. 53 שנים אחרי המלחמה, בכל זאת. אמנם המלחמה שלך הייתה קצרה, אבל חווית מה שחווית. במבט לאחור, אחרי שני דורות בעצם, שעברו מאז. מה אתה יכול, איך אתה רואה את המלחמה? איך היא מדברת אליך? אני לא יכול להגיד לך איך אני רואה את המלחמה, כי לא ראיתי את המלחמה. כן. לא הספקתי. כן. מה שאני יכול להגיד, מכל החוויה הזאת של אחרי המלחמה והסיפורים והשירות במילואים עם גיבורי המלחמה שעברו את הכל, כמוך. אני מלא הערצה, התפעלות, הערכה, ואין לי מילים לתאר את עוצמת הנפש של לוחמים, שבבוקר קמו עם 100%, למשל 50 טנקים, ובערב גמרו עם 25 טנקים, ה-25 טנקים פגועים, עם פצועים והרוגים. מהלך הלילה השלימו את ה-25 טנקים, והחבר'ה של ה-25 שנשארו פתחו בעוד יום, וסיימו אותו עוד פעם עם 25 טנקים. ואחרי, ביום השלישי, גמרו את היום עם 25 טנקים, והתחילו אותו מחדש בבוקר עם 50 טנקים. זה התובנה. זו התובנה. עד בשישי לאוקטובר 23, אנחנו כולנו, לוחמי יום כיפור, התחלנו להכין את עצמנו לחגיגות 50 שנה ליום כיפור, ואנחנו לוחמי יום כיפור ליגת העל. ואז קרה 7 לאוקטובר, אני לא אדבר על המחדל ועל זה, אבל אני כן אדבר החל מהתשיעי וגם בשמיני. הגבורה והעוצמה של החיילים בשטח בעוטף עזה. באוקטובר 23, אחרי המכה שקיבלנו, הורידה אותנו לחמי יום כיפור לליגה לאומית, והם הגיבורים שעלו לליגת העל. תודה רבה. תודה לכם.